היי, קוראים לי רשל. חלק מכירים אותי שלי. אני מזמינה אותך להצטרף אליי בדקות הקרובות, להכניס אוויר דרך האף ולשחרר אותו בעדינות דרך הפה, ממש כמו סילון. כאילו יש לכם קשית בפה ואתם דמיינו שאתם נושבים לקשית. בדיוק ככה. אוויר נכנס דרך האף ומשתחרר דרך הפה. נשמי חוכמה. נשמי את מה שאת שומעת היום כשאת מתבודדת. נשמי דרך האף בחופשיות. שחררי דרך הפה. בדיוק ככה. שתיקה היא התשובה הטובה ביותר לכל השאלות. כן. נשמי פנימה חיוך. חיוך זו התגובה הראשונה המעולה ביותר בכל סיטואציה. קודם תחייכי. בדיוק ככה. אוויר נכנס ואוויר יוצא. מרגש אותי לחשוב איך תרגישי שהחיוך יהיה התגובה הראשונה בכל סיטואציה. נשמי תקווה, כי התקווה היא האור הטוב ביותר להאיר באלף כל חשיכה. סליחה. סליחה היא החופש הטוב ביותר, החופשה המוצלחת ביותר שיכולת לאחל לעצמך מכל כאב. את יצירה הכי טובה של אבא. תיגעי בלב, יש לך לב אוהב. כן, בדיוק ככה. נשמי פנימה. אני מזמינה אותך לנשום אהבה. תיגעי בלב. תרגישי אותו פועם. שחררי מכתב לעצמך. שחררי דרך המיתר או אולי דרך המפתח שאת מדברת.